האם ימי ספירת העומר או ספירת העומר היא מצווה הנוהגת תורה בזמן הזה או שהיא מצווה מדי רבנן. נפקא מינה היא, אם אדם רוצה לספור בבין השמשות, האם הוא יכול לספור ספירת העומר? תוספות במנחות אומר, היות ובין השמשות זה ספק יום וספק, והספירה עצמה בזמן הזה היא מדרבנן, לכן ניתן לספור מהשקיעה ואילך. מרן, כשהוא מביא את הדעה הזאת, הוא כותב שניתן לספור, אבל המדקדקים סופרים משחשיכה. כתחילה ראוי להחמיר ולספור ולכן המניינים המוקדמים שמתפללים מקבלים שבת מוקדם, גם אם מגיעים לפעמים לשקיעה, הם מחכים עם הספירה עד יותר מאוחר, וקוראים גם קריאת שמשו וגם ספירת העומר, מי שחשיכה. אבל משעת הדחק, ניתן על ההלכה לספור משקיעת החמה. זה מראה שמרן פסק להלכה כעיקר, שספירת העומר בזמן הזה היא מדרבנן. הסיבה היא פשוטה, אנחנו מסתכלים בפסוקים, מטרת הספירה היא לקשר בין מנחת העומר לבין החדשה, שזה שתי הלחם, להביא ביקורים בחג השבועות. מתכוון לשתי הלחם. והיות ובזמן אנחנו לא מביאים את שתי הלחם, מילא אין טעם לספירה מדאורייתא. בטלה עניינה של ספירת העומר. שבע שבתות, עד שמביאים שעל השם, אין מנחה חדשה, אין מצוות ספירה, כך סוברים התוספות. אבל הרמב״ם בספר המצוות שהמצווה הזאת נוהגת בכל עת, בכל זמן. לדעת הרמב״ם, המצווה הזאת היא מהתורה, ולדעת הרמב״ם בוודאי אי אפשר לספור בין השמשות, ולכן מרן מחמיר לך תחילה לנהוג כדעת הרמב״ם. אבל לעיקר נקד שזה דרבנן. לפי הרמב״ם, מטרת ספירת העומר, אם אתה אומר שזה לא בא להגיש ולהקריב את המנחת השם, אז בוודאי שהמטרה היא אחרת. המטרה היא לקשר בין פסח לבין שבועות, הרי שבועות אין לו תקופה בשנה, שבועות הוא ביום החמישים, ספירת ראשונה לקראת מתן תורה. הכנה למתן תורה. ולכן גם בזמן הזה הספירה היא מהתורה. כי גם בזמן הזה אנחנו בשבועות חוגגים חג מתן תורתנו. תורה צריכה הכנה. גם מתן תורה אנחנו רואים חודש השלישי. ביום הזה באו מדבר סיני ומתחיל תהליך של הכנה לקראת מתן תורה. אנחנו מתכוננים למתן תורה. הגמרא אומרת שהמצווה למנות ימים ומצווה למנות שבועות. יום תמימות תהיינה שבע שבתות, למה התורה קוראת איזה שבע שבתות, למה לא נוקטת במספר 49 יום, כדי לומר שיש מצווה לבנות, להזכיר את הימים ולהזכיר את השבועות. ניתן לומר כך, הימים מציינים את הגעגועים לקראת מתן תורה, לקראת השבועות. אנחנו מונים דווקא את הימים שעברו ולא את הימים שנשארו, שזה מה שהיה מצופה בדרך כלל, כאשר אדם מתכונן לקראת משהו מסוים, לקראת החתונה שלו, לקראת השחרור שלו, אני מקווה שלא לקראת בין הזמנים, אבל אתה תמיד סופר את הימים העתידים. כמה ימים נשארו לקראת האירוע? פה אנחנו סופרים את הימים שיצאו. מדוע? שכל יום ויום הוא הכנה. יאוש. של איקסים שעושים היום הזה עבר, וסוף סוף נשאר לי עוד סך הכל שבוע. לא כך. כל יום ויום אנחנו מתכוננים, אנחנו מתקדמים לקראת הכנה למתן תורה, ואנחנו מזכירים את הימים שעברו בבחינת מוסיף הולך. מה העניינם של השבועות? מדוע התורה מקפידה להזכיר גם את השבועות, שהם שבוע כך וכך? אם אתה מדבר על ציפייה, בסדר, ימים. יכול להיות כך, שבוע זה יחידת זמן בסיסית בתורה. שישה ימים, שישה צדדים, שבע
שבת קודש. השבת היא הצד הרוחני שבתוך החיים. קדושה שבטבע. עוד לפני לידתו של עם ישראל, יציאת מצרים, מתבטאים על קדושת השבת, על מנוחת השבת, על בריאת המנוחה, בריאת הרוחניות, שהיא חלק אינטגרלי מתוך בריאת העולם. הקדושה שבטבע זה השבת. קדושה בסיסית והיסודית. כמו שאומר המהר"ל, שבע זה קדושה שבטבע. שישה צדדים והנקודת החיות האלוקית שבתוך הטבע. שבע שבתות זה המקסימום שבטבע. שבע ספירות, קדושה שבטבע. חמישים, כמה חמישים, כי לא איראני אדם וחיים. כמו שרבנו הגיע לשער החמישים, חמישים שערי בינה, 49 נמסרו למשה רבנו, שער החמישים לא איראני אדם וחיים. שער החמישים מייצג את הקדושה מעל התורה, שאדם רק חופף עליו היום, את הפלא הגדול הזה המפליא לעשות, את הצד הרוחני הנשמתי שאי אפשר למשש אותו. הוא חופף, אתה לא יכול... מושפע ממנו. ותורה שייכת לצד הזה. תורה ניתנת לעולם בתורת מתנה. כאשר בן עולה לקבל את התורה, ביקורת האמיתית היא מה לילוד מה בינינו. תורה מופתת, תורה רוחנית, לא שייכת לעולם גשמי, עולם יצרי, או אלמא דשיקרא. לתורה ולזה. רצונו של הקדוש ברוך הוא לתת תורה לעולם. כן? אירוע חד פעמי מתן תורה. והאירוע הזה הוא ביום החמישים. השבועות מציינים את הדבר הזה שהתורה היא מעל הטבע. אתה סופר שבע שבתות, אתה מגיע למקסימום, שבע פעמים שבע. אתה מגיע ליום החמישים ואתה אומר, תורה היא מעל הכל. וזה מעצים את ההכנה, את הצורך בהכנה. כפי שמסביר המהר"ל באריכות, שאדם בטבע הגשמי לא יכול להגיע לתורה. הוא חושב שהוא לומד תורה, אבל זה לא תורה. מידות האדם, אישיותו של האדם, מאוד משמעותיות בתורה. דברים מופשטים, עליונים, צריכים עדינות, צריכים תואר הלב. לב טהור ברע לי אלוקי, ורוח נכון חדש בקרבי. א' זה הלב הטהור. השכל הפרוט שאותנו קוראים בשבתות האלה, בדיוק מכוונת למקום הזה. לרומם את האדם, לתת לו את הגבולות הנכונים מעבודת השם. להוציא אותו מהבינוניות, מהשלי שלי והשלך שלך. או אפילו מהשלי שלך ושלך שלי, זה גם לא טוב. הוא שיר בבני עקיבא, אבל המשנה אומרת זה מידה בינונית, זה לא השאיפה. צאת מזה, הצד הרוחני נותן בלי התניות. שלי שלך ושלך שלך, אני נותן חסד, עולם חסד ייבנה. הנתינה האינסופית הזאת, תכונה רוחנית, שהאדם צריך לעצב את עצמו. ורק מתוך כך הוא זוכה להיפגש עם המיטתה של תורה. אין עבודה מידות, הדרך ארץ, זה לא סתם דרך ארץ ניוסים והליכות, שכביכול מנותת מתורה. זה דרך ארץ שקדמה לתורה בזמן, אבל היא כמובן היא חלק מהתורה. אישיות האדם שמופיעה תורה זה חלק מהספר התורה והלכתה בדרכיו מהו רחום הפתה רחום. אנחנו נדרשים לעבוד על מידותינו כחלק מעבודת השם ולא כזה הקדמה החיצונית. ולכן השם המניין מנה בדור שלנו התחדשה הכנה נוספת. הכנה מיוחדת. יום העצמאות ויום ירושלים, שניהם בחודש אייר. וזה קביעה אלוקית. מי קובע את התאריכים? מי קבע מתי גבר המנדט הבריטי? מי קבע מתי חוסיין יעשה את הטעות הגדולה שלו במלחמה בששת ימים? זה קורא הדורות. ריבונו של עולם, הוא זה שקבע שבחודש אייר שני האירועים החשובים האלה יחולו. וכנראה שצריך להוסיף את זה להכנה של תורה. אם דיברנו על מסכת אבות, אנחנו בדורנו צריכים להתכונן מקומה נוספת,
על גבי הלב טהור אנחנו צריכים להוסיף משהו. שיבת ישראל בארצו, תקומת ישראל בארצו, מצריכה אותנו לסוג מיוחד של עבודת השם. וזה מה שאנחנו קוראים העבודה הציבורית. כאשר אדם מבין שכל לימוד התורה שלו וכל העיסוק שלו בקודש זה מתוך חיבור לכלל ישראל. וכשאתה בגלות, אין לך חיבור. במה תתחבר? כל אחד תרוד בהישרדות. אין יצירה משותפת. אין מעמד למוסדות הציבור. אין שלטון. הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה. נתן לנו מתנה וזכות גדולה. אנחנו מקימים שלטון, מקימים מדינה, והתוכן שלה קדוש לתורה. זה לא סתם ארץ ישראל. וההכנה לתורה בדור שלנו חייבת לעבור דרך עבודת הכלל. ויש פה שינויים. אם במשנה במסכת אבות אנחנו קוראים הווה ממעט בעסק ועסוק בתורה, הרי מצוות יישוב ארץ ישראל מדריכה אותנו אחרת. אם בחוץ לארץ העסק הוא באמת סותר קודש, הקודש והחול הם סותרים, הם צוררים זה לזה. הרי בארץ ישראל יש לנו טעם טוב בפירות. יש לנו פירות שהם קדושים בקדושת ארץ ישראל. יש את האדם שהוא מאמין וזורע ורואה את ברכת השם. יש פה חיבור מיוחד בין הקודש והחול. עוד מיוחד שלאחר הרבה שנים של גלות קשה לנו לעכל אותו. אנחנו קוראים בספרי המוסר את ההדרכה שככל שיוסיף הגוף בניין, יוסיף השכל חורבן. זה ההדרכה הנפוצה בפלא יועץ, בחובת הלבבות, בספרי רבותינו הראשונים. והנה פה בארץ ישראל מדריך אותנו הרב קוק, תסתכל אחרת. אם אדם משקיע בחול מתוך הבנה שזה בסיס לקודש, מדינת ישראל בסופו של דבר היא תהיה כיסא אשר. ייקח הרבה זמן, יש לנו הרבה עבודה, ואנחנו יודעים שכרגע זה לא כך, אנחנו לא משלים את עצמנו, אבל החול, הבניין החול, הוא נצרך לאנשי אמונה, שיעשימו, שירוממו את זה, שיחפו את זה לקודש. וזוהי ההכנה שאנחנו נדרשים בה בימים האלו, השבוע הזה. שחל בו יום העצמאות. להתעצם בזה. להתעצם באהבת השם. בהיה לקדוש ברוך הוא שזכינו לשבת וללמוד תורה בארץ ישראל וללמוד התורה הזאת. תורת חיים כפשוטה. לא גם כי ימות באוהל, אלא האוהל שמחיה ומקרין. ומתוך תורה שמתבטא ונותנת נוסחאות נכונות לחיים עצמם, יש באמת יכולת לחיות כעם. אני מתכוון גם לביטוי ההלכתי של יום העצמאות. אנשים אומרים, טוב, יום העצמאות זה דרשות, יום זה ציונות, זה דגל, תקסים בגן. מה עם ישראל עושה ביום העצמאות? מנפנף. יש לנו הפטרה על נפנוף, יופי, רמז לנפנוף מניין. יש המגדילים לעשות במלכות מנגל, מבחינה הלכתית, איך צולים כבד וכו', יפה מאוד. אבל לא בשל כך אנחנו נרוקן את יום העצמאות. ואם אדם תופס כך את יום העצמאות, באמת שלא יתגלח. חבל. חבל, זה לא מצדיק. אתה יכול לאכול את הבשר, גם עם זיפים. לא קרה שום דבר. כששאלנו את הרב שפירא, זכר צדיק לברכה, אם להתגלח ביום העצמאות, הוא היה אומר, שואל אותנו, אתה שמח? לך להתגלח. יכולת, ההלכה מאפשרת, על פי ההלכה, ניתן להתגלח ביום העצמאות. אני אומר ניתן, אבל צריך להיות ראוי לכך.
ראוי לכך בבחינה שאדם מבין שיום העצמאות הוא יום רוחני, הוא יום שבו הקדוש ברוך הוא נתן לנו מעלה רוחנית, וזה קשור גם ליום ירושלים באותה מידה. אם אדם כך ניגש ליום העצמאות, אז הוא שמח, אז הוא מתגלח. למה לכבוד שבת קודש אנחנו לא מתגלחים? ולמה מרן הרב עובדיה יוסף לא יוצא בקריאה לכולם להתגלח? אז קודם כל, לא יודע מי שיכול או מי שראה את אותם דקות נפלאות שמצולמות, בדרך כלל אני לא מרבה לראות בו, אבל כשמו כן הוא היוטיוב, כמה דקות נפלאות של הרב עובדיה יוסף שמדבר על יום העצמאות. הוא אומר לאנשים, רבותיי, איפה היינו לפני הקמת מדינת ישראל? על מה אתם מדברים בכלל? איפה אצל הטורקים ואצל האנגלים? ואיזה מלחמה נלחמנו איתם? ומי יכל ללמוד תורה? ואיזה חסד השם עשה עמנו? אז נכון, הוא גם פורט את הצרות. שאנחנו לא תחו עינינו מראות, כאשר שאנחנו אוהבים את יום העצמאות, אוהבים את המדינה, אנחנו יודעים גם דברים שאינם ראויים, אנחנו לא מתעלמים מהם. ויכול להיות שזה גורם לאנשים שדרכם החינוכית היא שחור ולבן, לבוא ולהגיד, אני לא יכול להתגלח כאשר המדינה הזאת תומכת בחילול שבת, וכאשר יום העצמאות מתפרש כריקודים מהלילה עד הבוקר, אני לא רוצה להזדהות עם זה. אני יכול להבין בן אדם כזה. בתנאי שהוא באמת מקדים, כמו שהרב עובדיה יוסף הקדים, שזה יום גדול, ובטח תחנו לו לומר בו. אפילו הסימן הפשוט הזה, שאני שומע פה כל מיני תירוצים, שבתי כנסת פה בעיר, באמת הרב עובדיה מתכוון שיגידו תחנו, הוא רק אומר את זה בשביל הבלבטים, שהם בכל זאת כאן. זה שקר וחזב. זה לא נקרא אמונת חכמים. אם הוא אומר לך, אז תאמין, אל תתחכם, בגלל שזה לא נקרא לך טוב עם מה שאתה מצייר לעצמך. אני חוזר שוב, היום הזה הוא יום עם תוכן רוחני. למה צריך להתאמץ ולהגיע לשם? זה זכות, וזה עמל, וזה עבודה. וכמו כל התורה, יגעת, קצת תאמין. יש יגיעה ויש מציאה. אדם עמל, אם זה מעניין אותו, אם הוא רוצה באמת לראות את האור, הוא זוכה למציאה. הוא זוכה לראייה הזאת שהיא לא ראייה פשוטה, היא ראייה מורכבת. ואני רוצה לחזור שוב, דיברנו על שתי הכנות לשבועות, דיברנו על ההכנות של מסכת אבות, של הלב טהור, ודיברנו על הקודש שמשמש כבסיס לחול, כאשר אנחנו מדברים על שליחות ציבורית, על הקמת מדינת ישראל, על חזרת השלטון. אלה הם שתי הכנות מיוחדות שקשורים שבועות, לתורה. אבל יש סכנה. יש סכנה כאשר אנחנו לוקחים את הרעיון ואומרים, רגע, משנה מסכת אבות כתוב במעט בעסק, ואתה אומר לי להרבות בעסק. אז אני אעשה את זה למאדרין. וכשבן אדם מרבה בעסק, כמו שהמשנה במסכת אבות אומרת, אז יש בעיה. יש בעיה, כי הלב טהור, בסופו של דבר, רוב היום של האדם, בעול בדבר אחר, בחולין. איך הוא מרומם, איך הוא מקדש, איך הוא משאיר את השאיפה של הטהרה מתוך המערכות שהוא נכנס. זו השאלה הגדולה, וזו השאלה המורכבת שאיתה אנחנו צריכים להתמודד. לא רק להגיד בנוסחאות, עצמאות הוא יום קדוש. אחרי זה, לחזור לחיים, ולבין הזמנים שאתם עכשיו חוזרים משם, ולדעת שאותה בית המדרש, קשה לחיות אותה בימי החול. כשאין לך את הסדרים, ואת החברותה, ואת הגן עדן שאתה נמצא פה, זה קשה. חזרה היא לא פשוטה. אבל זה השליחות, זה העמל, לקשר בין שני הדברים האלה. לא להגיד שזה צורר אחד את השני, אלא להקדים ולהחזיק בעבודת המידות הפרטית, ועל פי זה את תורת הכלל. לא להיכנס לסדר של אורות ולהגיד טוב מסילת ישרים זה הולך לגלות. זה טעות. זה טעות. אם נבילדה אמר שספר מסילת ישרים הוא ספר הדרכה מדויק.
בעבודת השם, אז דבריו תקפים גם אלינו. וזה שאנחנו מתלהבים מדברים גדולים, זה לא בא על חשבון הדברים הקטנים. מי בז ליום קטנות, נאמר על אנשים גדולים. זה נאמר על אנשים קטנים. והטעות יכולה להיות לשני הפנים. או שהאדם מתקטנן, ליום קטנות, אלו צדיקים, שלא היו פתוחים לישועתו של הקדוש ברוך הוא, זה לא בדיוק המתוכנן, שככה הקדוש ברוך הוא יגאל את המוח, ויסובב את ישועתו על ידי אנשים שעוסקים בתורה ומצוות, על ידי אנשים שנלחמים בתורה ומצוות. זה לא מסתדר עם חזון הנביאים הפשוט. אז האנשים האלה בחרו להישאר עם מסכת אבות, ולבוז, בזים, לציון, ליום העצמות, יום העצמאות, העצמות בלשונה. הם חושבים שהם מגדילים בזה אהבת השם, אבל הם מפספסים. הם מפספסים גודל של השעה. את כל הזכות הגדולה הזאת להיות שותפים ולפעול עם אלה, הם מפספסים. הם לא קוראים את המפה נכון. כמה נושאים, הנושאים כי ככה רבניהם אומרים להם, אבל מי שכבר כן יש לו יד ורגל והוא לומד בעצמו, מצופה ממנו שישאל את השאלות הנוקבות ההפוכות, עד שהם שואלים אותנו, הם צריכים לענות על השאלות האלה. מה הקדוש ברוך הוא פועל פה? מה הוא עשה פה? מה זה הקמת מדינת ישראל? אז אלה אנשים שזכות גדולה היא באמת שביום עצמאות יש המון יום בר ברב, יום עד אחד תורה, כן? הייתי ברחובות, הזמינו אותי לדבר בנתיבות, בר ברב אחד יום. יפה מאוד, באמת, לימוד תורה ביום העצמאות. מצוין, במקום שאנשים יבזבזו את הזמן, הולכים ולומדים תורה. אבל להתעלם ביום הזה, ולבקש ממני לדבר על נזקי שכנים ביום הזה, זה אומר לכפור בטובתו של הקדוש ברוך. אין אפשרות כזאת. זו אותה תורה. תורה של נזקי שכנים, זה תורת הכלל גם. זו התורה שהקדוש ברוך הוא מחזיר שכינתו לציון. אם הרמב"ן כתוב, יש מצווה לשלוט פה, דהיינו שלטון, דהיינו מדינה, זה חלק מהתורה. וזה עסקה אחת. אז נכון, זה קשה. זה קשה מאוד. אחד בין הדברים. יותר נוח להישאר במסכת אבות. אבל מצד שני, יצר הרע לוקח אותנו לעודף לויאליות למערכת שהיא לצערנו רחוקה מאוד מדרך השם. וצריך להגיד את הדברים. לא תחו עינינו מאוד. הנה השבוע, סגן אלוף בצהל הודח בגלל רייטינג, בגלל טעות שלו, קטנה, עשרות שנים של מסירות נפש, אני מכיר את היהודי הזה, יהודי שכל מה שהוא עושה, עושה אותו בשלמות, בלי משפחה, דיינו לא נמצא בבית, וכל הזמן חושב על טובת המשימה, דורש מעצמו, דורש מהחיילים, ועל מה הוא נזרק? על זה שהוא הפעיל יתר כוח ופגע בזכויות האדם של הדני הגוי שבא להילחם עם חיילי צה"ל. והוא ושכנו שברו עצמות. אבל את זה לא רואים. בתרבות הרייטינג, בתרבות האח הגדול, מצלמים ועורכים את הצילומים. והדמיון החיצוני הוא השולט. ולא ראש הממשלה, ולא הרמטכ"ל נותנים גיבוי, כי הם אנוסים, הם באמת אנוסים, נותנים עליהם. כי בתרבות שלהם, בתקשורת שלהם, הם חייבים לפעול בדרך הזאת, חייבים להתרחק ממנו. ושלא יגידו באומות העולם, אלה הם חיילי צה"ל. אז נכון, זה תמונות קשות, צריך לדעת את זה, זה לא פשוט. ההתמודדות התקשורתית עם תמונה כזאת. כאשר הם מרוב חוכמתם מקמיד מיליון פעם הלוך וחזור, בדיוק כשתראה את המכה, עוד ועוד ועוד, עד שלא נשאר לך שום לימוד זכות. זהו, הבן אדם שוגע לגמרי. אתה יודע, את ההקשר, לא ראית כלום, ככה, אז הם הצליחו. אבל זה התרבות, רבותיי. כשאנחנו הולכים לצבא, צריך לדעת שהמפקדים הטובים האלה שצועקים אחריי, הם בנויים על יסודות אחרים. יש להם מסירות נפש למען עם ישראל, אבל יש להם עוד ג'וקים בראש. הם נמצאים במסיבות,
וכל מיני דברים מראים בישין שגורמים להם לחשוב דברים אחרים, על שיקולים אחרים, שיקולים של שוויון, מבלבלים את המוח על הדרת נשים, ופוגעים במקצועיות של צהל על ידי הכנסת נשים בכוח. אלה הם האנשים, על זה זה בנוי. אז אני לא אומר, אני לא בא לקטרג ולומר, אנחנו לא צריכים להתגייס. אנחנו צריכים להתגייס. זה מה שאני רוצה לומר. אנחנו צריכים להיות אנשים גדולים. אנשים שמחזיקים את מסכת אבות ביד, אנשים שיודעים את ערכו של יום העצמאות ושל מדינת ישראל ושל שירות הצבאי. אנחנו נהיה מגדלו, אבל רק מתוך שאנחנו יודעים שהבור ריק, יש מסירות נפש, אבל כשאין תורה, אז הדברים האלה הם ראויים, הם מעורבבים. זה הערבוב שיש, ולא להתבלבל. וכאן אנחנו צריכים כוח גדול. כוח גדול לחגוג את יום העצמאות, להרים אותו למסכת אבות. ולא פשוט לדבר על הדברים האלה. יבוא אדם יגיד, מה עשית לנו יום העצמאות? יום שחור. עדיף שלא לדבר על יום העצמאות. על מה אתה הולך ופורט לפרוטות, את הקשיים ואת הדברים, פעמים שאתה מתעלם. אז יש גמרא במסכת ברכות, הנכנס לבית המרחץ אומר, יהי רצון מלפניך השם אלוקינו שתצילני מזה וכיוצא בו. כן. בית המרחץ וימי חזל היה מקום המועד לפורענות. כדי לחמם את המים הייתה אש, ממש אש, תחת לבית המרחץ. ולא מעט אסונות קרו כאשר אדם נחווה. אז לכן יש תפילה פה לפני בית המרחץ. ואם ירה בי דבר תקלה, תהה מיטתי כפרה. אמר אביי, לא, לא טוב. לא למה אינש אחי, אל תגיד כך. ולא לפתח פום אל השטן. לא טוב. מה אתה אומר את האפשרות הזאת? ואם אני אצנח לתוך האש, תהה מיטתי כפרתי. עזוב, אל תדבר. כמו שאמרנו קודם, לא צריך כל דבר להגיד. התפללת מספיק, למה אתה ממשיך, ואין כך וכך. אז הסביר הרב פה בן היה, הרי זה ברייטה. מה הבעיה מתכוון? עולה כאן הברייטה. הוא אומר שזה תלוי בשתי תקופות. האיש הבריא בגופו ונפשו לא יחרד, ורעיונותיו לא יבילו, גם בעת שיצייר לנפשו הסמנות ופגעים, ומידת הגבורה לא תעזבו. זאת אומרת, כאשר אדם בנוי על יסודות של גבורה, על יסודות של אמונה, זה שמזכירים בפניו אפשרויות למעוד וליפול, זה לא מחליש את רוחו. הפוך, זה מחדד את המשימה, ועכשיו יוצא באופן ברור יותר. הוא יודע לקראת מה הוא הולך. זה הברייתא. מה הבעיה מדבר? הייתה הראשונה שאמרה, בימים מקדם בית ישב ישראל עוד שלב ושענן ולא חובלה רוחו, דיברה דברים כהווייתם. אמנם בעת הגלות שנחלשו הנפשות, צריכות ההרגשות לשמירה יתרה, וביותר רוח הגבורה עלול להיות נפגע מכל רעיון מחריד. זאת אומרת, זה תלוי בדורות. אם אתה נמצא בזמן של חולשה, באמת אל תדבר על אפשרויות כאלה. זה לא טוב, זה רק מחליש עוד יותר את הרוח. אם אתה מדבר על זמן של גבורה, תדבר על הבעיות. תציף אותם. כך האדם יהיה יותר ממוקד. ואחרי 64 שנים של שקיפות במדינת ישראל, של בירור דרכנו הלאומית, הגיע הזמן שתורתנו תהיה תורה גבורה, שנובעת מתוך עוצמה, מתוך אמונה גדולה, שריבונו של עולם שתל אותנו בדור הזה, כדי שנחבר בין מסכת אבות לבין יום העצמאות ולבין יום ירושלים. ואנחנו לא צריכים להיבהל מפני החולשות, ושלא יציע עלינו את הלעז, אתם תמימים, אתם לא יודעים מה קורה בחוץ. אנחנו יודעים מה קורה בחוץ, אנחנו נאמר את זה בפה מלא, ואנחנו נאמר שתורתנו היא תורה כזאת שיודעת להוביל ולרומר את הדברים הקטנים האלה. ולא בשביל כך אנחנו נזרוק את הכל ונאמר הכל חושך. נדליק את האור, נשמח בשמחת יום העצמאות, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא, תן לנו כוח להוביל את העם הזה ואת המדינה הזאת לגאולה שלמה.